היי חברים, אה, זה הארטיקל הראשון שלי, אז הוא יכול להיות שזה ייראה קצת לא משופשף. אה, במאמר הזה אני רוצה להראות איך אפשר בעצם לעשות סטאפ לסביבת Java בצורה כזאת שבעצם אנחנו גם נתמוך במולטי ורז'ן של Java, גם נוכל לעבור בקלות מגרסה לגרסה, גם של Java, גם של גריידל, גם של מייבן אם צריך, ובעצם הדבר הזה מהווה את הבסיס שאחרי זה ה-CI יבוא מעליו ונוכל בעצם לעבור מגרסה לגרסה דרך פקודות CI מאוד פשוטות. אז נתחיל את הוידאו. אז דבר ראשון, בעצם אנחנו צריכים לייצר דירקטורי, שלשם בעצם נתקין את גרסאות ה-Java, Gradle ו-Maven. אנחנו נתקין את זה מתחת ל-Program Files. אחרי שיצרנו את התיקייה, אנחנו נפתח אותה. ובשביל שהדבר הזה יעבוד, אז כמו שכולם מכירים, אנחנו צריכים ליצור System Environment שיצביע ל-Java שלנו ול-Gradle וגם ל-Maven. אז בעצם אנחנו מייצרים קודם כל משתנה סביבה Java Home, ואנחנו נגדיר אותו, את הפס, לדירקטורי שבה יצרנו, של Java. כרגע הדירקטורי אנחנו נקרא לו JDK, אחרי זה יהיה מובן, בעצם זה יהיה התיקייה שעליה ה-JDK יהיה מותקן. Maven אותו דבר, כולם תחת Java. ל-Java אנחנו נקרא, לתיקיית ה-Java אנחנו נקרא JDK, ל-Maven אנחנו נקרא Maven ול-Gradle, רק לשם הפשטות. אחרי שיצרנו את שלושת משתני הסביבה, אנחנו ניקח את ה-zip files ובעצם אנחנו נפרוס אותם לתיקיית ה-Java שיצרנו. כמו שאתם רואים הם נמצאים שם, ובעצם אנחנו נפרוס אותם, זה zip file פשוט, נפתח את זה ב-7-zip, כשאנחנו פורסים כל zip file, בעצם זה יוצר אוטומטית תיקייה עם הגרסה, שם וגרסה, זה דוגמה JDK 17.041, ותיקייה JDK 17.041, אותו דבר אנחנו נפרוס את הגריידל, ורק לשם התרגול, אנחנו גם נפרוס עוד JDK אחר, בשביל להמחיש בעצם את הקלות של המעבר בין גרסאות JDK. המייבן הבא בתור, ו-JDK גרסה קצת יותר מתקדמת, כמו שאמרנו בשביל להמחיש את המעבר. אחרי שפרסנו בעצם אנחנו ניצור
ניצור בעצם קיצור דרך, ב-CMD ניצור קיצור דרך ל-JDK שאנחנו רוצים, אז בעצם הפקודה זה mk-link לדירקטורי, הדירקטורי יקרא JDK, והוא יצביע על JDK 17041. אותו דבר, אנחנו נעשה גם לגריידל, ולמייבן. אז כמו שאתם יכולים לראות, נוצרים שלושה קיצורי דרך, JDK, גריידל ומייבן, שאם ניכנס ל-JDK, אנחנו רואים שהוא מצביע על 17041, וזה בעצם חצי מהפתרון. מה שאנחנו נעשה עוד, אנחנו נחזור ל-System Environment, ונגדיר בתוך ה-Path, נוסיף Path ל-Java, ל-Maven ול-Gradle, שאנחנו נעשה את זה בעצם לא על ידי זה שנכניס את ה-Path עצמו, אלא נכניס את המשתנה סביבה שהגדרנו לתוך ה-Path. כמו שאתם רואים, הגדרתי כבר לפני כן את ה-Gradle, JDK ו-Maven, שיהיה להם את אותו path ל-symbolic link שיצרנו, לקיצורי דרך. כרגע רק נבדוק שבאמת משתני הסביבה האלה עובדים, אז נפתח את החובה לפתוח את ה-CMD מחדש, בשביל שהוא יקבל את השינויים שיצרנו, ואנחנו רואים שכרגע יש משתני סביבה כן עובדים, ובעצם מה שאנחנו נעשה עכשיו, נכניס אותם לפאת'. נכניס אותם לפרמטרים הראשונים, קודם נכניס את ה-Java, פה אנחנו מוסיפים את ה-Java Home /bin, שבין זה בעצם כל הסורסים ל-Java, אותו דבר אנחנו נעשה ל-Maven, ונעשה גם לגריידל. בשביל להפריד בין path לפאת', Windows דורשת נקודה פסיק, כמו שאתם רואים, הכנסנו את זה, נאשר, נפתח את ה-CMD מחדש, ונבדוק. בעיקרון עכשיו, אחרי שהכנסנו לפאת', הרצה של פקודת ה-Java version אמורה לתת לנו את גרסת 17041, גריידל אמור לתת לנו את 811, ומייבן אותו דבר. יש כאן בעיה, נראה לי שהכנסתי את המשתנה סביבה של המייבן בצורה לא נכונה, תיקנתי את זה, ואנחנו נבדוק עוד פעם, כן. אז המייבן מצביע על המקום הנכון, Java מצביע לגרסה הנכונה, וגריידל גם כן. עכשיו, פה הטריק בעצם. אני רוצה עכשיו לשנות גרסה של Java
17.041 לגרסה יותר מתקדמת. אז איך אני עושה את זה? בצורה מאוד פשוטה. כל מה שאני צריך לעשות, ופה בעצם הקלות, אני רוצה לעבור מ-17.041 ל-17.08, כל מה שאני צריך לעשות זה בעצם להגיע לתיקייה, למחוק את קיצור הדרך, שכרגע הוא JDK, נקרא JDK, אתם רואים שהוא נמחק, הוא לא נמצא, ובעצם ליצור קיצור דרך חדש שמסתכל על גרסה אחרת של JDK. עכשיו נבדוק שהשינוי יתקבל. לפני כן, על Java version נתן לנו 17.041, וכרגע הוא מסתכל על גרסה אחרת. עוד פעם, רק לשם הבדיקה, אנחנו נשנה, נעביר את זה בחזרה ל-17.041, מחקנו את הלינק, ניצור לינק חדש ל-17.041, נריץ את הפקודה ונבדוק שוב. אז כמו שאתם רואים, השיטה הזאת נותנת לנו בעצם יכולת לדלג, לעבור בין גרסאות שונות של Gradle, Maven, Java, זה ניתן גם לעשות על ה-JRE, התקנות של JRE, ובעצם היכולת הזאת נותנת לנו רובסטיות, בצורה שאנחנו יכולים להתקין כמה גרסאות של Java שאנחנו רוצים, ובעצם כל אפליקציה שצריכה Java שונה, על ידי שתי פקודות פשוטות של מחיקת לינק ויצירת לינק חדש, אנחנו גורמים ל-Java להסתכל על גרסה אחרת. וזהו להיום, מקווה שזה עוזר לכם, והווידאו הזה יעיל.